חידוש, מה אני מקווה שהכל בסדר. היום אני רוצה להראות לכם 11 מוצרים שאני ביום יום תמיד שמה אותם. כן, זה הרבה מוצרים ולוקח לי להתאפר איתם אה, פחות מ5 דקות. אה, זה איפור נורא נורא בסיסי. אני אישית לוקח לי נורא נורא מלא מלא, כאילו נורא נורא מהיר. האיפור הזה לא היה תלוי מי שמתרגל. התפלאתי לראות שאחד מהדברים שאני שמה כל הזמן זה אחד, שתיים, שלושה מהדברים הם ביוטיקר, שזה נורא משמח אותי. ארבעה מוצרים הם ביוטיקר, שזה נורא משמח אותי כי הרמה שלהם עלתה בזמן האחרון ואני נורא נורא אוהבת את זה. אבל זה מברשות, זה לא משהו לא יודעת, זה לא משהו שזה איפור, כי האיפור לא עלה ברמה. אולי הצלליות שהם כן. אז יש לי קבוק של מק. אני לא יודעת, לא הבאתי אותו כי אני לא שמה אותו ביום יום. אני שמה אותו רק כשאני יוצאת, לא יודעת, פשוט אין לי כוח לפתוח את הקופסה של מק. יש לי מין קופסה כזאת גדולה שיש לי שם על דברים, אז כאילו לא יודעת, יש לי מין ארגז כזה כמו של המאפרות, אז כאלה יש לי כאן איתי. יש שם מלא איפור של מק וחברות יקרות שאני עדיין לא פתחתי, שכאילו אני אשים שאחרי שיגמר לי, כי קניתי חברות אחרות. מה שגיליתי של מק, לא יודעת, ביקרתי שם ולפני כמה ימים ורציתי מייקאפ על בסיס מימי ולא על בסיס שמן ופודרה, כאילו באותו גוונים. הם אמרו שאין, לא יודעת, אין להם או שנגמר, אני לא בטוחה. כי על בסיס שמן זה לא טוב לי לפנים. לא יודעת, זה עושה לי פצעים, ולא יודעת, על בסיס שמן אז אני משתמשת לא על בסיס פודרה, אני משתמשת רגיל. אני אתחיל מהמייקאפ והפודרה כי זה הדברים הבסיסיים. גמרת איך עם מברשות שאני שמה איתם ביום יום, לא רק דברים. אוקיי, אז דבר ראשון אני שמה מייקאפ של לוריאל פריז. אני נורא אוהבת אותו כי הוא על בסיס מימי, הוא מסתיר מה שצריך והוא נורא נורא טוב. אני לא יכולה להגיד לכם איזה מספר הוא, כאילו אני יכולה להגיד לכם איזה מספר הוא, אבל אני לא חושבת שזה משנה איזה מספר בגלל שהיא כל אחת והאור שלה. אני רק יכולה להגיד לכם שזה עולה 181.99 שקלים, שזה 182 שקלים המייקאפ הזה, אבל הוא שווה כי הוא בריאותי, הוא לא עושה פצעים, הוא לא מזיק והוא נורא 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 טוב. הוא נורא נורא טוב בשבילי, אני משתמשת בו המון. איתו אני מורחת עם ספוגית כזאת, לא אוהבת את המברשות של המייקאפ, הן לא נוחות לי בכלל. אני שמה כזאת, לאחת לשבוע אני מחליפה כאילו מחליפה כאלה. יש לי מלא מלא, יש לי כזה מין קופסה כזאת שהן מיוחדות רק לכאלה. זה עולה לי 3 שקלים. כל פעם שאני בבדיקה אני קונה 2 או 3, אני לא יודעת, כאילו 3 זה עולה 9 שקלים, אז כל פעם אני קונה שם ב9 שקל רק את אלה שיהיה לי, כאילו שתמיד אני לא אתקע בלי וזהו. אז אני נורא נורא אוהבת, אני לא אוהבת את המשולשים כי הם נקראים מהר, וזה נורא נוח לי, ממש אפילו שנקודה אחת לא יהיה חסר, נורא נוח זה. אז חפרתי רק על שתי דברים, אבל אני מפרטת כדי שיהיה לכם טוב ואתם תבינו למה אני קונה את המוצרים האלה. אז זה המייקאפ השני כבר שאני קונה אותו, כי הוא נורא נורא זה טוב, ואת זה רק לפני שבועיים אני התחלתי לשים אותו. בהתחלה הייתי שמה עם מברשת והבנתי שזה מה שאני אמורה לשים, כי סתם כזה חברה שלי הביאה לי, כאילו אמרה לי לקנות את זה שזה ממש טוב, וניסיתי איתו ואני רואה שממש הולך לי איתו, וכאילו בגלל זה קניתי אותו. ואני עכשיו כבר קונה אותו על בסיס חופשי. הדבר הבא הוא מייקאפ של גם של לוריאל פריז. אני לא אוהבת לקחת מייקאפ ממק ופודרה מרבלון, אני לא אוהבת את השטויות האלה. אני אוהבת לקחת מאותה חברה מייקאפ ופודרה כדי שלא יהרס לי על זה. אז כן, אז לוריאל פריז עלה לי 157 שקלים, כאילו 157, אותו דבר. זה החדש שלהם, מהסגנון החדש של הביבי, שהיה כאילו ביבי, שתי בי.
אני לא יכולה לקרוא מה כתוב כי זה מסתיר, אבל אני יודעת שהוא נורא טוב. תסתכלו, הוא בא עם מראה, הוא לא בא עם מראה, כאילו כאן אין מראה, יש כאן מראה אבל אני לא זה. קיצר הוא כזה, גמר לי כמעט, אני צריכה להיות חדש בשני שלי. אני נורא אוהבת את לוריאל פריז, הם נורא טבעיים, הם לא כמו מק שהם נראים ממש לאירוע וכבדים. אז לאירוע אני שמה כבדים, זה ליום יום אני אומרת לכם, לבית ספר להכל. אז בא פה עם כזה, אבל אני לא משתמשת בו, אתם רואים הוא חדש, אני לא משתמשת בו, למרות שהוא בדיוק אותו סגנון כמו זה, אבל אני לא משתמשת בו. אני לא אוהבת להשתמש בספוגיות בפודרה. פודרה אני שמה רק עם המברשת הזו, היא נורא נוחה, היא דחוסה, היא קבוקית כזאת, אבל היא לא קבוקית קצרה. יש את הקבוקית הזאת שהיא נורא קצרה, עדיין לא התנסיתי בה, אני עדיין לא פתחתי אותה אפילו, אני אנסה אותה, אבל אני יודע לכם. אז בינתיים, אם קניתי אותה לפני שבוע, לפני 4 ימים קרה, ואני לא מפסיקה לשים אותה, אז בגלל זה היא גם מומלצים שלי, כי אני נורא התלהבתי ממנה. היא ממש מרגישה לי כמו מק, שאני נורא אוהבת את המברשות החדשות של ביוטיקר. אז מי שרוצה לדעת זה מספר 332. אז כן, זה הכי יקרה שלהם, היא עולה 16 שקל. הכי יקרה היא 16 שקלים, והכי זולה היא בטח איזה 5 שקל, משהו כזה. סליחה שאני מזידה את המצלמה. יופי. אז אני נורא אוהבת אותה, היא נורא נוחה לי. אני שמה אותה כאילו כזה ככה, נורא נוח לי להשתמש איתה ליום יום. היא כלילה ולא יודעת, נוח לי. הדבר הבא, אני עוברת לעיניים. אני 7 דקות כולה על 2 מוצרים, על 4 מוצרים, ונשאר לי עוד מלא, אז נראה לי אני צריך חלק ב'. הדבר הבא הוא לעיניים. אני שמה אותו כבסיס, הוא מביוטי קייר, שאני נורא שמחה שאני התלהבתי ממנו, כי קניתי אותו גם לפני 4 ימים ביחד עם המברשת. אז זהו, זה מין כזה צללית קרם, היא ממש כמו קרם, אני שמה אותה על העין והיא ממש אחלה כבסיס, ומעלה אני שמה צלליות אחרות, שזה נורא טוב לי וזה, כי זה משמר, ואז כאילו עמיד. יש אותם בעוד צבעים, זה מספר 03. אותה אני שמה ממש על בסיס יומי, מרוב שהתלהבתי ממנה, קניתי גם בצבע זהוב ובצבע תכלת. אז קניתי את שתי אלה גם. התלהבתי ממנה, היא נורא טובה לבסיס. הצלליות הבאות שקניתי הן מוויקטוריה סיקרט. זה סט של 4 צלליות לאייליינר, שזה בסיס שאני שמה מעל הלבן, סגול בעיר, סגול כאב, ואז כאילו לאייליינר, כאילו איתו אני מחזקת את האייליינר, אז זה נורא טוב. בוויקטוריה סיקרט, ופה יש הוראות איך לשים. לא הבאתי לכם מברשת של עיניים, אני פשוט שמה נראה לי או עם הידיים, אני מברשות דקות, אני פשוט לא מראה במברשות, פשוט רציתי לראות לכם עם מייקאפ ופודרה מה אני ממליצה. פלטת צלליות שגם אני שמה אותם לפעמים, היא של שיקי, נורא נוחה לי, אני נורא אוהבת את הסגנון שלה. היא באה בשורות של שלשות שהן מתאימות אחת לשנייה, אז זו שלשה ראשונה לפי שלשות של צבעים, ואני יכולה כאילו ליצור, עם זאת אני משתמשת די הרבה, ועם זאתי, ועם זאתי וגם עם זאת. עם הסגולות, אני לא יצא לי כי אני משתמשת עם הסגולות האלה, אז לא יצא לי עדיין. אני נורא ממליצה, היא נורא טובה, משיק. היא גם לא זולה, נראה לי הייתה לי 100 או 200, לא בני זוכר. דבר הבא, אני תמיד חד פעמי, אני קונה 10 כאלה מביוטי קייר, המספר עלה לי 3.20, כאילו 3.20 קורות. אני קונה ואני תמיד שמה את זה חד פעמי, ותמיד טוב שיש מברשות. כן. הדבר הבא הוא הסט הזה, שסבתא שלי הביאה לי אותו מחוץ לארץ.
מחול כאילו. אוי, מה קרה פה? סליחה, אני ממש מצטער, יופי. מחול. הוא נורא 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 טוב בגלל שהוא כזה עם קופסה נורא נורא טובה שאפשר לקחת אותה לטיולים, וזה בא 5 צבעים לעיפרון לעיניים. צבע ראשון, אני אוציא כל צבע, אני אעשה לכם סוואט. צבע ראשון הוא מין צבע, לא יודעת איך להסביר את זה, נראה לי ירוק כזה, בנטייה לשחור, לא יודעת, ירוק בנטייה לשחור, הוא לא שחור. הצבע הבא הוא שחור. אני נורא אוהבת אותם כי הם כאילו נורא טובים, הם לחידוד. אני נורא אוהבת כי הם זאת מהר, הם יוצאים מהר והם נורא נורא נורא, הנה השני, זה השחור, הירוק ושחור. הבא זה זהב. אני נורא אהבתי את הזהב, אני משתמשת בו המון. הוא נורא נורא טוב, הוא ממש זהבי כזה. זה. הבא זה חום, אני לא משתמשת בו הרבה, אבל אני יוצא לי לפעמים להשתמש בו. והבא זה צבע סגול. צבע סגול אז זהו, זה כל הצבעים. אני לא יודעת כמה הוא עלה לה, היא לא אמרה לי, פשוט הביאה לי את זה מתנה ועוד כמה דברים, פשוט לא יודעת. הדבר הבא הוא אייליינר של רבלון, אני נורא אוהבת אותו בגלל שהוא נורא נורא טבעי. הוא כזה, הוא אייליינר ג'ל, הוא כזה ג'ל, ומחובר אליו כזה מין מברשת כזאת שנורא נוח לי להסתיר את הדברים, אבל אני לא משתמשת במברשת אחרת. אז אני נורא אוהבת אותו, אני שמה אותו ממש ליום יום, היא נורא טבעית והיא גם נשמרת. הדבר הבא הוא רימל ממק. אני נורא אוהבת אותה כי היא כזאת עדינה, היא לא יותר מדי, היא מבליטה כמו שצריך, יש לה את התפקיד שלה, ויש לי גם את האחרת שהיא כזה מין 2 סוגים, אבל היא טובה ליום יום, שאני נורא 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 אוהבת אותה. הדבר האחרון הוא אודם, שאני עכשיו הוא עליי ותמיד הוא עליי, הוא אודם שאני נורא נורא אוהבת מלוריאל פריז, יש לי מלא אודמים, אותו אני שמה גם לבית ספר לכל מיני, הוא צבע כזה נורא נורא זוהר, הוא יפה כזה, תלוי איך תוצא לשים אותו, הוא מספר 370, אני נורא ממליצה, 370, אני אגיד לכם מה השם שלו, color racy, כאילו color צבע, racy, אני נורא אוהבת אותו, אני ממליצה לכולכם להשתמש בו. אז אני שנייה עושה סיבוב שבדקתי על הכל, אז זה כל המוצרים שאני משתמשת בהם ליום יום. אני משתמשת בהם ליום יום ובכלל, נורא נוח לי לשים אותם, אני שמה אותם, אני לא שמה עכשיו את כל כאילו יש לי 13 מוצרים. משהו כזה, אין לי מקום, אני אעשה את זה כזה ככה, אני אנסה לצופף את זה. זה הירוק הזה, וזה מרבלון. אז זה כל המוצרים, אני מקווה שאהבתם, תגיבו אם אהבתם, אם לא אז לא, אז ביי, אם אתם צריכים שאלות, וזה כל הצבעים שלנו, אז ביי יוש.